יש לכם ברז בבית, פותחים זה ויש לכם מים. אתם יודעים כמה סוסיה משלמת על קוב מים? מובלה שלו עם המסעיד עד הבא משלמים 35 שקל. ויש לנו מזל לסוסיה. למה סוסיה? קצת יותר קרובה לכביש. יש לנו מקומות אחרות כמו ג'ינבה למטה, כמו מספר יטה, מגיע קוב המים ל-45 עד 50 שקל לקוב המים. למרות המקורות, הסינור של מקורות ממש עובר כמה מטרים מהביתים. גם המים אלה, המים מקורות משתמשת בו, זה לא מים מגיע מ-48, לא מגיע מישראל. המים זה מגדה, מים של הגדה. ואנחנו לא יכולים להשתמש במים הזה. חוץ מהמים, יש לנו, הכל אדמה, אדמת מרעה, אנחנו, כאילו, הפלחים בו יש להם מצון ויש להם אדמה חקלאות. אדמת חקלאות שלנו זה כמו אלה, בין הוודיות. ויש לנו אדמת מרעה, זה אדמה הגבעות והרים, זה אדמת המרעה שלנו. עכשיו אנחנו היינו לפני שנת 2000, היה לנו 8,000 דונם, היא אדמת מרעה ואדמה חקלאות וזה, אחרי הכל הכל ההשתלטות של מתנחלים והסקירת הצבא וזה, נשאר לנו 2,000, הלכו לנו 6,000 דונם. עכשיו אנחנו מנסים להגיע גם, אם אתם מסתכלים מלמעלה, אני מראה לכם עוד מעט, מנסים להגיע לאדמה שלנו, יש בורג'ים, כמה בורג'ים של הצבא, לא נותנים לנו. מה קורה? אומרים אוקיי, זה אדמה ביטחונית ואסור לאף אחד, לפעמים אומרים זה אדמת מדינה וזה. אם אני מנסה להגיע לשם, או לאדמה, אפילו אדמה חקלאות שלנו, מה קורה? יש חייל או מתנחל, מזמינים צבא, משטרה, עוצרים איתי, אומרים הזקת גבול, אתה נסית להגיע לכיוון סוס, תחלות סוסיה, ועושים ציבור גדול מזה. אני רוצה להיות שבוע ויותר במעצר בגריית ארבע, ואני רוצה לשלם אחרי זה ערבות בשביל לצא. זה איך הוא מחליף, מגיעים מ-1,000 שקל עד 10,000 לפעמים. ואחרי זה אני ממשיך ללכת לבית משפט צבאי בעופר. אני ממשיך כל חודש, אני חייב נוסע מפה עד אופן. אם זה יהיה קשור ל... אם אני רואה מתנחל עשה אזעקת גבול, נכנס לי באדמה וזה, אני מזמין משטרה. לפעמים זה, מה קורה? אני רוצה להפעיל לחץ דרך תאיוש, ביצנים, כמה ארגונים, בשביל ללחוץ על משטרה תגיע לבו, ואחרי זה מה קורה? מספיק להם, לקחתי פרטים של המתנחל, ומה אומרים? אומרים האמת, רוצים לבדוק למי שייך את האדמה הזאת, אנחנו לא יכולים לעצור אותו, רוצים לבדוק, ותמיד הם בודקים. כל תלונה קשורה לפלסטינים, תמיד נזכרה נגד עבריין לא נודע. יש פה עבריין, אף אחד לא מכיר אותו, לא צבא ולא משטרה. העבריין הזה עושה מה הוא רוצה. למשל, הייתי פעם מצלם שם בצומת סוסיה ליד אדמת חושיה, ויגיע מתנחל ודגר לי 4 גלגלים של הרכב שלי, וזה מצולם. הוא מצולם, אפילו מצולם מתי הוא דגר או מתי הוא ירד ודגר, אבל לא רואים ממש ברגע הסכין הזה. ורואים אחרי זה הוא בורח וזה, והגשתי תלונה ואתמול נזכר התיק. למה? אומרים, למה? אין הרואות לזה. ותמיד זה מה קורה. ואני תמיד מאוד, אם אתם רוצים לשאל, אני לענות על שאלות. תודה לכם על ההקשבה. רק בשביל להמחיש חלק מהדברים שנאסר סיפר, זה לא היה לפני הרבה שבועות, זה 3-4 שבועות, שאחת מתושבות סוסיה ירדה עם כמה כבשים. לכיוון ההוא יצאו כמה יצאו? שבעה מתנחלים, שלוש מהם היו עם מקימים ושלוש יש ארבע עם מוטות ברזל, פיקו אותה די קשה. כל זה כשזה כל הזמן בתצפית של הצבא. ברגע מסוים אחרי המכות הגיע הצבא, הביא חובש מסתכל על זה ומיד אמר, בעלה מכה אותה, חובש צבאי החליט מיד על המקום שזה המקור של החבלות, ובזה נסגר הסיפור.
המתנחלים עוד היו בשטח, כשהצבא הגיע. גם באדמת ג'בארין, היה צבא, מתי שבר למצלמה, היה צבא שם מצלם, לא עשה כלום כאילו. במהלך כמה מהלילות מדי פעם, האנשים האלה מתעוררים כשהאוהל שלהם בוער. ואחד המקרים האחרונים, היה די מזל, כי היה שם גם בלון גז בדיוק במקום שבו זה הוצר. המזל שהאיש התעורר מספיק מהר, והצליח להרחיק את בלון הגז. תראה, הם תמיד מקבלים התלונה שלך, אבל אני לא זוכר, אני חושב לא. לא. כמה פעמים אתה... זה לא רק אני, יש מאות תלונות במשטרה מדרום החברון. יש גם דוח קו, לפני הרבה שנים, שמתייחס לאכיפת החוק בדרום החברון, ובאזור חברון בכלל. אני חד משמעי, אין אכיפה של החוק כנגד מתנחלים באופן בועף לגמרי. אני זכרתי סיפור לפני 4 שנים, הייתי הולך והייתי עם עוצמה שלי ויש מתנחל, ממש היה מהר נכנס לכיווני, נסע לדרוס איתי, ואני עליתי, אני צילמתי מתי ראיתי איך הוא נכנס, מגיע מהר, ועליתי על אבן שם, גדולה, והיה איתי שני בלומים. זה יגיע למשטרה ויגיע לבית משפט בבאר שבע, הציבור, והבלומים נתנו עדות שלהם, וזה, והשימו מתנחל. בישיבה האחרונה של בית משפט, מה אמרו? אמרו כאילו, אוקיי, אנחנו מאשימים אותו, אבל הוא חולה נפש. איך הוא... אני אומר לך, אני מכיר את זה, המתנחל, אני מכיר אותו. איך חולה נפש? הולך עם 16 בו. אם הוא חולה נפש, באמת, איך נותנים לו נשק, והולך, מצפף בו ושם ושם. איך? יכול להיות יותר גרוע. תראה, זה יש, תראה, בשנתיים יש המתנחלים זה יותר גרוע מצד, הם משתמשים יותר בצפה, היו יותר תוקפים, הם יורדים ומשתמשים יותר ויותר בצפה, יותר מקשיבים להם. עכשיו פחות או עכשיו יותר? לא, הם יותר, גם בו משתמשים יותר בצבא. פעם היה צבא, לא מקשיבים להם בעיקם לפני, אבל בכמה שנים האחרונים הצבא מקשיב להם ועושה הכל.